שנייה לפני אליפות העולם תפסנו לשיחה קצרה את צנחנית הפרי סטייל היחידה בארץ. האישה שנוגעת בעננים תרתי משמע. ואני אומרת שלום לדפני מורלי. בוקר טוב. אהלן. איזה כיף לך. אני מקנה. יש לך את האומץ לקפוץ, נכון? לקפוץ במטוס. זה מרגיש לי נורא טבעי, אני לא צריכה אומץ בשביל זה. אולי ציפור בגלגול הקודם. לא יודעת, כנראה. או פרפר. או פרפר, נכון. אליפות עולם. בצניחה, תעשי ככה, שגם נראה וגם לא יפריע למיקרופון. אליפות עולם בצניחה. נכון? מתי זה קורה ואיפה זה קורה? זה יהיה באוגוסט בבוסניה. זה בעצם תחרות בסגנון פרי סטייל, שהסגנון הזה משלב אקרובטיקה תוך כדי הנפילה החופשית. ולמעשה אני היחידה בארץ שעושה את זה. אין עוד בנות אמיצות כמוך? לצערי לא, אבל אני מקווה שיהיו בקרוב. תקשיבי, אני זוכרת אותך בפסטיגל, מרחפת שם כאקרובטית על כל איך קוראים לזה, נו? החבלים האלה. כל הטרפזים, טיסו, כן. אני אקרובטית, זה המקצוע שלי. איך הגעת מזה לצניחה של פרי סטייל? אני רואה אותך, זה את באוויר שמה? כן. אימא'לה, כן? תמיד נמשכתי לגובה. אז מאז שהייתי ממש קטנה, זה התחיל מהתעמלות, הייתי בנבחרת ישראל בהתעמלות אמנותית, זה עבר לניסיונות לקפוץ מחלונות. אבל זה נראה ממש מקצועי, איך מתאמנים לסוג כזה של קפיצה? עושה שפגת באוויר. נכון. מתאמנים, צונחים הרבה. יש... לצערי, בארץ זה מאוד קשה להתאמן. זה גם יקר, נכון? ומאוד יקר. אני כבר מאוד ענייה. קודם כל, זה קפיצה, כמו שאת יכולה לראות, המצלמה לא קופצת איתי ככה סתם, אלא... מישהו קופץ איתי, אז אנחנו בעצם צוות. הצלם שלי שלומי. אנחנו קופצים ביחד ומתאמנים בארץ כמה שאפשר. איפה צונחים? איפה עכשיו זה מצולם? זה מצולם בשדה תימן בדרום. ואנחנו נוסעים למחנות אימונים בחול. בעיקר כרגע, בגלל שזה חורף, אז במנהרת רוח, שזה סימולטור צניחה, מקום סגור, אני ממליצה לכולם לעשות את זה. בטח, ותכף אני מסיימת את התוכנית והולכת לסימולטור צניחה. זה גם לא מפחיד. אני לוקחת גם את אלנה איתי. וזה בכלל מאוד יקר. אני מה שמטריד אותי, אני כבר רואים די כמה 10 שניות, די הרבה זמן. איפה המצנח, אני שואלת? איפה המצנח? טוב, פה זה סרטון ערוך למעשה. הנפילה החופשית היא בערך 50 שניות. 50 שניות את ככה באוויר בלי מצנח? כן, מגובה של 12-13 אלף רגל. מה מרגישים? מה מרגישים? איזה תחושה יש לך כשאת ב-50 שניות האלה עד מה שאני מרגישה זה אושר. בגדול מרגישים המון רוח, זה נראה נורא... אפשר לנשום שם למעלה? כן. כן? בטח. זה הרבה רוח, זה כמו שמוציאים את הראש מהחלון כשנוסעים, רק קצת יותר מהיר. דפני, אין פחד, דפני? אין אפילו, טיפה. הפחדים הם בעיקר בתוך המטוס. כאילו המראה וכאלה, וכל הסרטים רצים בתוך המטוס, ברגע שפותחים את הדלת, שלווה ויאללה. שקט כזה, אבל איך מזה מגיעים לאליפות עולם? אז שוב, בגלל שאני אקרובטית והנתונים שלי, אני עושה את זה בערך כל החיים, את כל הגמישויות והסלטות. אני בטח שתעשי פה איזה גלגלון וסלטה. אני יכולה לעשות. באמת? כן. את יכולה? כן. יאללה, תהיי ספונטנית. עכשיו? כן. חמודה. טוב, אני אעשה כן, למה לא? יאללה, כל הצלמים באיקון. הופה, אני אעשה עמידת ידיים. עשי מה בא לך? יאללה. אני אעשה ככה. הכי פשוט. וואו, כפיים. רגע, אבל זה את נבחנת? באוויר. באוויר, בפרט שולי, זה באוויר. באוויר, צריך רק להמיר את זה לאוויר, בעצם למצוא את הדרך לעשות את זה על הרוח, כי בעצם יש המון רוח. אז הרבה אימונים? זה כמו להיות בבלנס על משהו לא יציב. מה זה משהו לא יציב? איך השופטים רואים אותך בווידאו? בגלל זה יש צלם. ברגע שנוחתים ומגיעים לרצפה, הצלם הולך ומביא להם את הצילום, ועל פי זה אנחנו נשפטים. ובטח יש לך קשר אישי עם הצלם, כי הוא צריך לדעת מה לצלם, ואיך להראות את הזוויות הנכונות, נכון? כן, אנחנו חייבים להתאמן המון.
זה לא מספיק כרגע מה שיש לנו. על מה את נשפטת בעצם? על מקוריות ועל הדרך שמבצעים את התרגילים. יש תרגילי חובה ותרגילי רשות וכל מיני דברים שממציאים ככה סתם. דפני, מי נוסע איתך עוד בתחרות הזאת? אז לתחרות הזאת מצטרף איתי הצלם שלי, שלומי אבורמד. אנחנו ביחד נבחרת ישראל בפרי סטייל. אתם הנבחרת ישראל? אנחנו. אתם? שניכם? שנינו. יש עוד בחור ששייך לנבחרת ישראל, קוראים לו שי צברי. הוא ייצג אותנו בניהוג חופה, זה כל מה שקורה תחת החופה של המצנח, במשחקי העולם, שזה מקביל לאולימפיאדה בעצם, רק של הספורט הלא אולימפי. וזה לא משהו שעשית בצבא, נכון? לא צנחת. לא צנחתי בצבא. רק אחרי קיבלת את כן, חשוב לי לציין שאנחנו מקבלים תמיכה קלה מהתאחדות איילת, שהם ההתאחדות לספורט לא אולימפי. כמובן שעל כל דבר שנותנים לנו אנחנו אומרים תודה, כי עוד לא הבאנו בעצם הישגים. אז יאללה, יש לכם עכשיו הזדמנות להביא מדליה, כולנו מחזיקים אצבעות, ואני אומרת לך תודה רבה רבה. בכיף. שיהיה לך בהצלחה, יקירתי. תודה. כיף היה לארח אותך.